לא מזמן הגיעו אל המקלט שלנו 12 בנות, כולן מקסימות, כמעט כולן יפות, וכולן הגיעו לשם במטרה אחת בלבד, לכבוש את ליבו של הרווק ולהתחתן איתו. כל שבוע הן עמדו מולי, ובליבן תקווה אחת. לאורך המסע היו לא מעט קשיים. אני לא רוצה לדבר על זה, בסדר? ממש לא. שזה מנזונה! זה מנזונה של אימי מזו... נו, קוסטימה שלך, הוא יהרוג אותנו ואשרים אצלכם פאקינג ג'יגל בייס! זה בשר וחלב ביחד. זה לא קשה. אנטונלה, יש לנו צופים דתיים. הכוריאוגרפיה שלי, אבל אין לי פרטנרים. אני עובד לבד. קלות, לא אוכלות פיתה! קלות, לא אוכלות, כלום! יאו! גם דמעות ניגרו לא פעם. יש לי צמרמורות ברגליים ודמעות בעיניים. זה כל כך קשה כאן במקלט, אתה יודע, שכולם כאן צועקים אחד על השני כל הזמן. התחתי, יש לי עיקום, יראה לי פרומיר, הוא חיפור שיטים שלא נוח בדימה, אין לנו בעיה, הוא פנו שאתה חפלה! אני כבר צריך לנפולה, אני כבר צריך נעש, נו! אז אני, כאילו, אני היחידה פה שמבינה מה זה לאהוב ולוותר ולתת וכל סיבה של כל ההצבעה המצריכה הזאתי! השבט אמר את דברו. אבל יותר מכל היו רגעים קסומים שהפכו את התוכנית שלי למה שהיא. ואז מצאנו את החתול בתוך המייבש. אבל איזה דג, שולה. בורי? בורי. יו, איזה כיף, הוא נתן לי סוכר. אז דבר ראשון חשבתי, יש שם משהו מתוק. לא אליי, דברי אל הדג. אל הדג? כן, כן, אל הדג, אני דג מדבר, קריזה. ושירית מתחילה להרכיב את ה... וזה נגמר! קומי הלפה. בהצלחה.